משהו. נציב יום לעילוי נשמת הרב משה בשארי בן יחיה, זיכרונו לחיה העולם הבא, תהא מנוחתו עדן, בכלל הרחמים והסליחות, ואמרו אמן. אמר רבי אלעזר, אמר להם יוסף לאחיו, אל תתעסקו בדבר הלכה, אל תרגזו בדרך, אל תתעסקו בדבר הלכה, שמא תרגז עליכם הדרך. לא פחד יוסף משום דבר שיהיה מסוגל להטריד אותם, ורק בדבר הלכה. אז הם עלולים להשתקע לגמרי בעומקה של הלכה, ולטעות בדרכם, ולעכב את שמחת אביהם. כמה שמשתהו ידאג יותר, וישמח פחות, כי יש להם כבר בשורה בפה, עוד יוסף חי. לכן הוא מזהיר אותם, אל תרגזו בדרך. מה יכול לגרום? התעסקות בהלכה לעומקה, עד שהם יטעו בדרך ויעקבו שמחת אביהם. כי כל כך היו מתפשטים מהוויות העולם בשעת עוסקם בתורה, כמו שידוע שפעם, לא פעם אחת, אבל פעם, הרב שך, זיכרונו, לחיי העולם הבא, הלך ברחוב, בתוך לימוד שקוע, והוא נתקע בעמוד, לא שם לב. זה אומר לו סליחה. מזה יכולים לראות כמה קבועים היו בעבודת השם, וכמה ארעיים אצלם היו כל ענייני העולם. גם כשהגיעו עם 10 חמורים וכו', אז לא כתוב שהוא התבונן, וירא את העגלות. יעקב ראה את העגלות שהזכירו לו שהוא נפרד מבנו בעניין עגלה ערופה. זה מה שעניין אותו. האם הוא יודע במה הם פסקו בלימוד או לא? לא הסתכל על כל השבר שהביאו ממצרים, שהיו מלאים כל טוב וכו' וכו'. לא, זה לא עניין אותו בכלל. עניין אותו האם הבן שלו זוכר או לא זוכר. עוד אצל יעקב, בשעה שאמר עוד יוסף בני חי, אליך והראינו. אז הוא התבשר את הבשורה הטובה, שיוסף חי, אז הוא אומר, אני אלך עכשיו והראינו. מיד נסע לבאר שבע. לאן הוא צריך ללכת? למצרים. למה הוא הולך לבאר שבע? שואלים במדרש, מה העניין שהיה לו לבוא לבאר שבע? ותרצו שהלך לקוץ את הארזים שנטע אברהם אבינו בבאר שבע לצורך המשכן. אברהם אבינו ידע, נביא היה, שעתיד להיות המשכן, אז הוא כבר הכין את העצים למשכן. ככה היו כל הגדולים. גם משה רבנו, הוא הכין את ערי המקלט. כן? בערי המקלט צריכים להיות 3. בעבר הירדן מזרחה, ו3 בתוך ארץ ישראל, ולעתיד לבוא עוד 3. אבל הוא עשה חצי מצווה. למה? כי הוא לא נכנס לארץ. אז הוא לא הבדיל אותם בארץ ישראל. זה נעשה אחרי שנכנסו ישראל לארץ. אז אם הוא עשה חצי מצווה, מה זה מועיל? הרי המצווה נקראת על שם גומרה, כמו שהוא לקח את עצמות יוסף, והמצווה נקראת על שם בני ישראל, שהם הכניסו את עצמות יוסף לארץ עד שכם. אז המצווה נקראת על שם בני ישראל, ולא על שם משה, אפילו שהוא נשא אותו 40 שנה במדבר. כי המתחיל במצווה אומרים לו גמור. אבל משה רבנו אומר גם חצי מצווה שווה. אפילו שהמצווה תיקרא על שם גומרה, אבל לפחות חצי מצווה לעשות. אז אברהם אבינו, מה לא ולמשכן, זה עוד יהיה הרבה זמן אחרי. הוא כבר מכין.
כבר מכין. טוב, אז עכשיו יעקב אבינו, הנכד שלו, של אברהם אבינו, בדרך למצרים עובר דרך באר שבע. למה? לקוץ את הארזים שנטע אברהם אבינו באר שבע לצורך המשכן. ומובא בתנחומה, פרשת תרומה, מאיכן היו הקרשים? יעקב אבינו נטע אותם בשעה שירד למצרים. אמר לבניו, בני עתידים להיגאל מכאן. והקדוש ברוך הוא עתיד לומר לכם שתעשו לו את המשכן. עמדו ונטעו ארזים מעכשיו. שבשעה שיאמר לכם לעשות לו את המשכן, יהיו הארזים מתוקנים לכם. מיד עמדו ונטעו. וזה מבהיל על הרעיון שבמקום למהר למצרים, לראות את בנו אהובו, מטריח את עצמו לנסוע לבאר שבע כדי להביא ארזים עבור המשכן, שעתידים להצטוות עליהם אחרי מאות שנים. וכי מחויב הוא עכשיו להשהות את שמחתו עבור דבר שהוא לא נתחייב לעשות. וכי אין זמן בעתיד לדאוג עבור העצים. ודווקא ברגע זה מחויב לעלותם על ראש שמחתו. מזה רואים כמה היו קבועים בעבודת השם. הרגעים הכי חשובים בחייהם האישיים היו נדחים ללא היסוס עבור איזה סרך של מצווה שלא תהיה נוהגת עד עבור דורות רבים. כבר, אם אפשר לתפוס את זה גם, תופסים. כמה שונה מבטם של הקדמונים ממבטנו אנו. אצלם שום דבר בעולם לא היה קבוע חוץ מעבודת השם. עבודת השם זה דבר קבוע. זאת אומרת, אפילו אם זה בא לפרקים, זה קבוע. זה הקבוע, כל השאר זה הרעי. ובואו נראה מפה את מה שכתוב מסכת שבת, למד א', מקשה הגמרא לרבי יוסי, רבי יוסי, הוא סובר שאינו מחויב על סותר, יש מלאכה סותר, אלא אם עוסקת על מנת לבנות דווקא במקומו. סותר על מנת לבנות. דעת רבי יוסי, מלאכה הזאת סותר סתם בפני עצמו, זה לא מלאכה. סותר על מנת לבנות במקומו, זה נקראת המלאכה המלמדת מלאכות. אז שואלים איך ילמד דין זה מהמשכן? הרי את כל מה שלמדו מלאכות, לומדים אותה מהמשכן. מה היה אסור במשכן? מה היה עשוי במשכן? הוא אסור לנו במלאכות של שבת. אז אומרים, איך תלמד אתה רבי יוסף מהמשכן? הרי המשכן נסתר. היו סותרים אותו, הורסים אותו, כוונה כן, כדי להקימו במקום אחר, ולא באותו מקום. ואתה רבי יוסי מה אומר? סותר על מנת לבנות במקומו, זאת המלאכה. אבל במשכן לא היה דבר כזה. לא סתרו את המשכן ובנו אותו במקומו עוד פעם. אלא במקום אחר. ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. אז איך זה מתקיים אצלו? איך, מה הוא יגיד? ועל זה תרצו שכיוון שכתוב על פי השם יחנו, כסותר על מנת לבנות במקומו דמי, יש לזה את הדין, שסותר על מנת לבנות במקומו, גם במצב כזה, אפילו שאתה בונה במקום אחר, כי זה על פי השם. המשכן לא היה נחשב כדבר המטלטל ממקום למקום, אלא כדבר קבוע במקום אחד. למה? מכיוון שהיה על פי השם, ולא היה על פי החלטה שלהם. לא היה משכן ארעי, אלא המשכן היה קבוע והם ארעיים. אז לכן זה נקרא כאילו סותר על מנת לבנות במקומו בכל מקום. כמה גדולים היו בהכרתם וכמה אנחנו קטנים.
אמרו חכמים זיכרונם ברכה ראשונים שעשו תורתם קבע ומלאכתם עראי, זה וזה נתקיימה בידם. אבל אחרונים שעשו תורתם ארעית ומלאכתם קבע, זה וזה לא עלתה בידם. כשאנחנו טרודים באיזה עסק מענייני העולם, אנחנו דומים כאילו בא מלאך, מלאך השכחה, הסמך מהם, להשכיח את תלמודנו. והידיעות הכי בהירות בתורה נשכחות מאיתנו. כשאנחנו עומדים בתפילה, מחשבותינו טרודות בענייננו מקצה העולם ועד קצהו. וכתוב בזוהר הקדוש, מי שחושב מחשבות זרות בתפילה, דומה למעמיד צלם בהיכל רחמנא ליצלן. ככה נחשב האדם שיש לו מחשבות זרות בתפילה. כמעמיד צלם בהיכל רחמנא ליצלן. וזה לא גוזמה בעלמה, כי אם נתבונן, שעומדים לפני מלך העולם בתפילה ובקשה, ואנחנו מכירים נאמנה שרק הבורא יתברך הוא הזן, מפרנס, רופא כל בשר, ובאמצע מסיחים את הדעת להתעמק בתחבולותינו, איך להחניף לפלוני, שיבוא לעוזרנו, איך לנקם מפלוני וכדומה. כאילו על ידי ההתחכמויות האלה תגיע התועלת שלנו על ידי הברואים. האם אין זה סמל הקנאה? זאת אומרת, בן אדם, אתה עומד לפני הבורא, הוא הכל יכול, לא אתה, לא העצות שלך, לא התוכניות, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. אתה הכל יכול להשיג רק דרך הבורא. אז לכן, איך יכול להיות שבשעה שאתה בא לפנות לכל יכול, אתה אומר, אני, בלי להגיד, אתה אומר, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, אני אפנה אליו, אני אגיד לו, זה נגמרה התפילה. מה עשית? עמדת לפני הכל יכול, ועשית אותו כאינו יכול, ואתה כאילו הכל יכול, ואתה יושב ומתקס עצות בזמן שאתה יכול לדבר לבורא, אתה מתקס עצות, מה אתה תעשה במקרה זה וזה וזה וזה. אז לא צריך את השכינה בהיכל. אתה כאילו הכנסת צלם להיכל. אז מה עושים שזה לא יהיה ככה? ושנהיה דפוסים. שנהיה דפוסים כל הזמן בעבודת השם. זה יהיה העיקר, ועל כל סרך מצווה נרוץ. וזה יהיה העיקר בחיינו, ולא כל תוכניותינו ושאיפותינו הגשמיות. אז מה נעשה? יש רק עצה אחת. מה העצה? מה העצה? ללמוד מוסר כל יום, כל יום, כל יום, כדי להתבונן ולפקח על כל מעשינו, על המלאכה היקרה שנמסרה בידינו. ניתן לנו זמן וניתן לנו אפשרויות וניתנו לנו אמצעים לעשות מלאכת שמיים. ואנחנו צריכים להיות מסורים בכל כוחותינו, בכל שאיפותינו לדבר הזה. זה העיקר שבשבילו באנו לעולם. כל השאר זה תפל. כל השאר זה תפל. גם לא מחויב. זה מחויב. עבודה ומלאכת שמיים, זה מחויב. כל השאר לא מחויב. אז לכן, כדי לזכור את זה תמיד, צריך ללמוד מוסר כל יום כמו שאנחנו עושים. והתזכורת הזאת תועיל לנו גם כן, לפחות להיום. ובערב נלמד עוד פעם, ובבוקר עוד פעם. וככה כל פעם, עוד פעם, ועוד פעם, ונחזיק מעמד עוד כמה שעות, עוד כמה שעות. הלוואי, הלוואי, עוד כמה שעות,
וככה מצליחים לעבור את העולם עם מינימום פגיעות ועם מקסימום ניצול של הזמן והחיים, באמצעים, ביכולות, לעבודת הבורא יתברך ולהתדמות למה שאמרו חכמים, חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. רבי חנניה בן גמליאל אומר, רצה הקדוש ברוך הוא שכל ישראל, לפי כוח ריבונו של עולם ומסורת, שנה מורדנו חפש למען צדקו, יגדיל תורה וידיר.